מחבר עכשיו איזה ספר על גיבורי ילדות גדולים שם אוויר איזה מסר קצת על בגרות קצת על חיים כתוב לי עולם יותר ברוד אנשים ללא פחדים עולם מלא בחיוכים וכבוד אך זה עולם מלא שקרים אל תנסי להבין את המסר אל תנסי לחשוב בגדול אל תנסי לחפש את הקשר כדי להבין צריך לשאול כתוב לי על סירה ששטה על המים לוויית אני מנה אספר סיפור שבשמיים שבה לבניה הקטנים אנשים מאושרים בכל יום בלי סיבה ילדים שרוקדים ללא אלכוהול במסיבה פוליטיקאים שתורמים למדינה באהבה בלי תלונות על אונס על ארץ חדשה אל תנסי להבין את המסר אל תנסי לחשוב בגדול אל תנסי לחפש את הקשר כדי להבין צריך לשאול מצטער תביני ילדה כל זה לא נכון לפעמים בעולם משקרים כדי לשרוד ואני כאן נלחם כדי להיות האחרון תביני זה עניין של להיות או לחדול אל תנסי להאמין את המסר אל תנסי לחשוב בגדול אל תנסי לחפש את הקשר בכדי להבין צריך רק לשאול לא אל תנסי להבין את המסר אל תנסי לחשוב בגדול אל תנסי לחפש את הקשר תביני זה עניין של להיות עולם